החידון משנת 50 ברדיו משנת 50? ברדיו משנת, בערך משנת 50-51, אבל ברדיו אני 145 כבר, עוד בימי הבריטים. וואו. אז עשיתי גם דברים אחרים, גם השתתפתי בחידון בתור נשאל, היה חידון בזמן הבריטים, תתפלו לשמוע, וקראו לו הכל שואלים על הכל, ואני הייתי בצוות המשיבים. אה, באמת? כן, כן. מינך את זה? אליעזר אביאל קראו לו, הבעל של יהודית ידידיה, אני לא יודע מי כאן. היא עשתה את התוכניות הילדים הרבה שנים. אז זהו בערך שנת 51. אני חושב שכל כנס ספר השיאים של גינס. אתה רוצה אתה מדבר? כן. מה? לא? אתה לא יכול להיות בספר השיאים של גינס? כאדם, אני יודע, יכול להיות. השדרן הכי ותיק אי פעם, שעדיין משדר? החידונאי הכי ותיק. גם החידונאי? השדרן אני לא יודע, החידונאי אולי. כן. חוץ מזה החידונאי שגם מחבר את השאלות בעצמו, בניגוד לרוב המגישים שמקבלים את החומר מוכן. אין לו צוות, אין לו הכל לבד. יש צוות כותבי התוכנית, תוכנית צרפתית שאני רואה כל יום. אז הוא כל יום מודה לצוות שמכין את השאלות. כן. אין, אין, הוא עדיין מהדור הישן, בורסות שאינו מאבד טיפה. משתדלים. כיין הטוב משתבח. יש לי כאן. אופה, נצחק נשאיר. ממליצה. אני רוצה להודיע משהו, רק רגע. צריכים להודיע. אתם מאזינים לרשת א', חדשות השעה 8 בעוד 3 דקות, ואחר כך החידונים של שמולי קרוזן, קפד ראשו. טוב, תשימי את האור. את רוצה את האור כבר עכשיו? אני יודע, אבל אפשר לבטא את זה. אוקיי. כל זה באמצעים פרוביזוריים. העיניים כבר לא מה שהיו. עיקר שהשכל כמו שהיה שם. גם הרגליים כבר לא מה שהיו. אבל תשמע אותו, כשהוא פותח את הפה, הוא נשמע כמו לפני 100 שנה, סליחה. לא, באמת, זאת אומרת, הכל כזה, רענן וצעיר ונמרץ. משתדלים, משתדלים. עד לפני זמן קצר הוא היה עומד, מגיש בעמידה, עד שאני הושבתי אותו בכוח. אז הגעתי לגיל הישיבה, הייתי בגיל העמידה. בסוף נגיע לגיל השכיבה, מה זה עושה?